שלום, אנחנו מצטרפים שוב ליום הקרבות השני בגרנד פרי דיסלדורף, התאריך 19 לפברואר 2012. בתמונה אתם רואים דרוויש רמדאן, והוא מתכונן לעלות לקרב רבע הגמר במשקל עד 100 קילוגרם מול אריק זאבי. דרוויש רמדאן המצרי בלבן, אריק זאבי בכחול. הנה אריק, הקרב מתחיל, בהצלחה לאריק. דרוויש רמדאן זכור לכם מרבע גמר גרנד סלאם מוסקבה במאי 2011, אריק ניצח והמצרי לא לחץ לו את היד. אז מעניין מה יהיה היום, אבל קודם כל יותר מעניין שאריק ינצח, כי הקרב הזה זה הקרב על המדליה. בטורנירי גרנד פרי אין בית ניחומים, מי שעולה לחצי הגמר מבטיח מדליה, ונשאר לו רק להילחם על צבע המדליה. על כיסא המאמן, מצד ימין של לוח התוצאות, שני הרשקו, המאמן של אריק, ומאמן נבחרת הנשים של ישראל בג'ודו. ונראה לי שהקרב מסתיים, המצרי מנצח, יוקול המצרי. ועכשיו השאלה אם המצרי ילחץ את היד. בגרנד סלאם מוסקבה המצרי הפסיד ולא לחץ את היד. עכשיו המצרי ניצח, השאלה אם תהיה לחיצת יד. חבל שאריק הפסיד. השידו השני לדעתי לא הגיע לו, הוא נמנע מלצאת מהמזרן, אבל השופטים החליטו לתת לו את השידו השני. המצרי מנצח ביוקו מעונשים, גם זה קורה לפעמים. והמצרי לא, הנה אריק ניגש ללחוץ את היד, המצרי לא לוחץ לו את היד, מראה לו את הגב, לא יפה. המצרי גם כשהוא מנצח לא יודע להיות ספורטאי. פשוט בושה. בושה.